שממש סמוך לשעה 5 נפתחה אש לכיוון רכב שהיה בתחנת דלק של שלנו, תחנת סונול. נכון לעכשיו אנחנו יודעים על שני יהודים שכנראה ככל הנראה נהרגו, והמחבל נוטרל. אנחנו מבחינתנו הודענו לתושבים שאפשר לחזור לשגרה, שאפשר לצאת מהבתים. בהתחלה כמובן נקטנו במשנה של משנה ביטחון כדי לדעת שבאמת בזה נגמר האירוע. מה את יכולה לומר לנו על החשש הביטחוני, על הדריכות הביטחונית שהייתה באזור שלכם בתקופה האחרונה? טוב, אז אנחנו כמו כל עם ישראל היינו עד לפני כמה ימים בתוך המלחמה. רוב הגברים של היישוב, אם יש בעלי 1,000 משפחות, 600 בתי אב, הבעלים בעצם גויסו, חוץ מבנים גם שכמובן מגויסים. לאט לאט הגברים חוזרים הביתה. אנחנו מבחינתנו היינו כמו כל עם ישראל בתוך תחושת המלחמה. ולאט לאט הרגשנו שמתחילים לחזור לאיזושהי שגרה, הבעלים התחילו לחזור הביתה. לגבי הדרכים, אני חייבת לציין שבתקופה ארוכה הייתה עמדה של חיילים שהוצבה בכניסה לתחנת הדלק. אני לא יודעת להגיד לך בדיוק מתי העמדה הזאת הוסרה, אבל היא הוסרה לאחרונה. אני חושבת שהמציאות שלנו מאוד מאוד מתעתעת, וזה ש... מיכל, סליחה, אני צריכה לקטוע אותך בשביל לדווח גם במקביל על צבע אדום בצפון, אזעקות בצפון. אנחנו תכף נביא גם את העדכונים משם, בדיוק איפה האזעקות נשמעות, אנחנו חוזרים אלייך. כן. אני אומרת שוב, אנחנו חיים במציאות מתעתעת. כנראה מישהו חשב שיהודה ושומרון זה מקום שהוא כרגע בטוח ושאפשר להוריד את הרגל מהגז ולא להיות פה באיזושהי תקיפות כלפי השכנים שלנו על הכבישים. בסוף צריך לדעת וצריך לזכור שיש אנשים עם כלי נשק שנוסעים על כבישים פה אצלנו. מסתבר שזה לא רק ביהודה ושומרון, כן, צומת רם לפני שבוע. צריך להבין שמישהו פה מרים את הראש. זה מה שידוע לי כרגע. הערב מאוד מאוד עצוב, מחזיר אותנו לטראומה מאוד מאוד קרובה, בסך הכל מחודש סיוון, מחודש יוני. שוב, כמעט אותו תסריט, אותה שעה, אותו דפוס. מיכל ויזל, דוברת ותושבת היישוב, ולי תודה רבה לך.